מצעד זכויות האדם לציון יום זכויות האדם הבינלאומי יתקיים ביום שישי הקרוב, 7 בדצמבר. השנה כל הקולות מתחברים, וגם אנחנו נהיה שם לייצג את התקשורת העצמאית המקדמת זכויות אדם ודמוקרטיה. אם התאכזבתם גם אתם מתפקודה של התקשורת המרכזית ויש לכם מה לומר בנושא, אנו מזמינים אתכם במהלך האירוע לאולפן השקוף של הטלוויזיה החברתית בכיכר רבין. פרטים נוספים בדף הפייסבוק של הטלוויזיה החברתית.